הוספת מוזמן חדש. רוצים על הוספת מוזמן, נותנים שם, שם משפחה, טלפון, כתובת, פרטים נוספים, איזה קבוצה, למשל חברים מהצבא, שייכות, נגיד חתן, כמה אנשים הוזמנו במשפחה הזאת? 3, יבואו כנראה רק 2. האם הם אישרו או לא אישרו? נגיד משה דיין אישר את ההזמנה. האם שלחנו לו הזמנה, כן או לא? הסעות, יכול להיות שהוא זקוק להסעה של החתן, או מתנה, יכול להיות שהוא הביא מתנה, וזה